יד אחרי התשדירים, אנחנו נדון פה מה יותר כדאי להיות, גרושה, רווקה או בכלל נשואה. תגיד, מה דעתך על מוסד הנישואים? פשט את הרגל. אני אומרת, די לנישואים בבני אדם, אתה מסכים איתי? אנחנו אומרים שלום. שלום, נשואה, נעים מאוד. אני חיכיתי, בכיתי, ומי בא? בעלי, והוא הבטיח פעמיים שיבוא אחר הצהריים, והוא בא, עלי. נעים מאוד, רווקה, בת 41, שכבתי עם 58 גברים. אתה חושב שאני צריכה להגיד את זה לאביר כשאני אפגוש אותו? מה פתאום? לא אומרים כזה דבר, השתגעת? אז מה, לשקר? אל תשקרי, פשוט אם הוא שואל, אז תעבירי נושא. מה? אני אגיד מה שאני רוצה, זאת אני. אבל אם הוא אביר אמיתי, הוא לא יתחתן עם מישהי שהיא לא נסיכה. סליחה, אני נסיכה, למרות ששכבתי עם 58 גברים, ואם הוא אביר אמיתי, הוא יקבל אותי בדיוק כמו שאני. מה זה? זה בעלי. מה, הוא מקסים, נכון? בן זוגך ממש נמוך ממך. זה בעלי, קודם כל. והוא לא נמוך, זה רק נראה ככה בתמונה. הוא כל כך נמוך שהוא בכלל לא אביר. איך הוא בדיוק יניף אותך בזרועותיו ותדרו על האופק? סליחה, הוא בעלי... יתמוטט תכף ומיד. בעלי זה בעלי, אני מאושרת איתו. אני לא מאמינה לך שאת מאושרת עם הדבר הזה. מה? אני לא צריכה להוכיח שאני מאושרת, אני נשואה. גם אני מאושרת. את לא יכולה להיות מאושרת לבד. סליחה, אני נתתי לעצמי אישור ואני מאושרת. את לא יכולה לתת לעצמך אישור. אני מאושרת. אני מאושרת. אני מאושרת. אני מאושרת. אני מאושרת. בקרוב אצלך. בקרוב אצלך.